שובי שובי השולמית, שובי שובי ונחזה בך. מה תחזו בשולמית כמחולת המחניים? מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב, חמוקי ירחייך כמו חלאים, מעשה ידי אומן. שררך אגן הסהר, אל יחסר המזג, בטנך ערמת חיטים, סוגה בשושנים, שנשדייך כשני עופרים, תאומי צבייה, צווארך כמגדל השן, עינייך ברכות בחשבון, על שער בת רבים, אפך כמגדל הלבנון, צופה פני דמשק. ראשך עלייך ככרמל, ודלת ראשך כארגמן. מלך אסור ברהטים, מה יפית ומה נעמת אהבה בתענוגים. זאת קומתך דמתה לתמר, ושדייך לאשקולות. אמרתי, העלה ותמר, אוחזה בסן סינב, ויונה שדייך כאשקלות הגפן, וריח אפך כתפוחים, וחיכך כיין הטוב, הולך לדודי למשרים, דובב שפתי ישנים. אני לדודי ועלי תשוקתו, לך דודי נצא השדה, נלינה בכפרים, נשקים על הכרמים, נראה אם פרחה הגפן, פיתח הסמדר, הנצו הרימונים, שם אתן את דודי לך. הדודאים נתנו ריח, ועל פתחנו כל מגדים, חדשים גם ישנים, דודי צפנתי לך.